שלום, אני בתיה, והיום אני רוצה להראות איך אפשר לדעת כמה גרם פחמימה יש בפרוסת לחם שלי. אז מה שאני עושה, אני מדגימה לכם על הלחם שלי, שזה לחם שיפון מלא. כמה בסך הכל גרם יש לי בלחם הזה? יש לי 750 גרם בכל הלחם, ואני יודעת שלכל 100 גרם לחם יש לי 43.5 גרם פחמימה. ומה שאני עושה, אני סופרת כמה פרוסות בסך הכל יש בלחם, שזה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 פרוסות, ואז בעצם אני מחלקת 750 חלקי 19, אז זה אומר שבכל פרוסה יש לי בערך 40 גרם, ואז אני עושה ערך משולש 40 כפול 43.5 חלקי 100, ויוצא לי 17.5 גרם פחמימה, שזה כמות הפחמימה שיש לי בפרוסה. עכשיו, בגלל שהפרוסה הזאת היא קצת יותר גדולה, אז יש בה יותר פחמימות מאשר בפרוסת לחם רגילה, שגודל סטנדרטי זה 15 גרם פחמימות. עכשיו, לגבי כמות הלחם שאנחנו רוצים. בסך הכל אנחנו בכל ארוחה לא רוצים לאכול כמות גדולה של פחמימות. אנחנו רוצים לאכול כל כמה שעות כמות גדולה של פחמימות, וככה בעצם אנחנו מגיעים לערכי סוכר שהם הכי טובים. אז אפשר לחשב את זה בצורה כזאת, ומי שהוא סוכרתי, שהוא מזריק תלוי אינסולין וצריך לדעת כמה פחמימות הוא אוכל, פשוט זו שיטה טובה לדעת כמה פחמימות יש בתוך הלחם כדי להעריך כמה להזריק בהתאם לכך. וזהו, בתיאבון.